הלו. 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 שלום. שלום. אתה מדברת עצו. אני מחפש מונית עם שהייה 3 שעות, אני נוסע לברית. כמה עולה? מי מדבר? הדסו. תתקשר לבעל שלי. איפה הוא? הוא לא בבית, הוא נהג מונית. כמה עולה? אני לא יודעת כמה עולה. תתקשר לבעל שלי. כמה עולה? אתן לך מספר? כן. 050 רגע, 0 50 0 835 8 איזה מפתח זה? 3 5 5 2001. 2001? כן. 2 001. 0 0 כן, 1. עוד פעם, מההתחלה. 050 0 5 5 0 0 83 8 רגע, מההתחלה. 052 8 רק רגע. 050 מההתחלה, גברת, בבקשה, זה נסיעה חשובה. 0 כן. 5 0 0 כן. כן 8 כן הלו? הלו. כן, כן 0 5 0 כן 8 כן 3 כן 5 5 2 6 0 0 9 7 6 לא, לא 7 מה זה? אתה 0 5 0 9 את מבלבלת, גברת, זה אני צריך את הנהג מונית דחוף, דחוף, דחוף. למה נסיעה 3 שעות המתנה? כמה יעלה? אני לא יודעת כמה עולה. אני אתני מספר שלך לבעל שלי. הוא נהג מונית, הוא... אז למה אני מתקשר אלייך? אז רגע, אז טלפון 0 5 0 כן 8 3 5 5 2 9 8 1 לא, 0 0 בסוף כמה אפסים? 4 אפס 0 0 0 0 לא, 0 0 0 1 כמה פעמים 0? 2 0 2 0? כן, ואחר 1 כמה פעמים? 3 פעמים? את מבלבלת, גברת. 0 5 0 זה 4 פעמים 0 ו-0 0 כמה פעמים? כן, אני איתך מספר, רק רגע 0 0 5 5 0 0 8 8 3 3 5 5 2 2 0 0 0 1 1 כמה 0 יש? 4 0 כן, נכון? כן. אז איפה הוא? אני לא יודעת איפה הוא. מי נהג מונית? הוא נהג מונית, הוא. בס אני לא יודעת איפה הוא עובד היום. تكلم عربي؟ بتكلم عربي. أحسن تكلم عربي شو نمرة التليفون تبعه؟ ما انا عم بعطيك النمرة تبعها. لا أعطيني في العربي أحسن 0 5 0 من انت؟ هذا موسى أبو عيسى موسى ابو عيسى. انت من المغار من هون؟ لا من يركا وين معنا من يركا؟ 0 5 0 نكتب 0 5 0 0 5 0 8 3 5 2 0 0 1. يلا سلمني على الموتور.